תמיד שמודים על שעבר, מודה לשעבר, אומרת הגמרא במסכת ברכות, וצועק להבא. תראה, אמרתי לכם פעם, יש בתוך ההלל, מה אנחנו אומרים בהלל? מה זה הלל? הללויה, אלוהד השם, אלוהד השם, משבחים את הקדוש ברוך הוא, אלוהד עבדי השם, וכולי וכולי וכולי, הכל זה הודעה, הודעה, הודו לשם כי טוב, הכל זה הודעה. פתאום באמצע ההלל נכנס שם, אנא השם הושיע נא, אנא השם הצליחה. מה קשור זה להלל? הלל זה להלל, זה לשבח, זה לפאר. מה אתה מכניס פתאום באמצע הלל? בקשות? לכאורה זה לא קשור. אלא התשובה היא, רבותיי, אומר אחד הגדולים, אומר דע לך, בתוך ההלל, גם שאתה מהלל את הקדוש ברוך הוא, תדע לך, אל תשכח גם להתפלל על האבא. אנא השם הושיענה. אנא השם הצליחנה. נכון עזרת לי עד פה, תמשיך לעזור לי. תמשיך לעזור לי. זאת אומרת, אני צריך לדעת שאני באמת לתתך עליון על כל גוי הארץ. תכיר בזה שאתה עליון על כל גוי הארץ. יש כאלה חושבים שענב פירושו של דבר שהוא מתכחש למשהו. רבותיי, מי שחושב, ענב, אדם שהוא באמת חכם ובאמת יודע ספר, באמת הוא תלמיד חכם וחושב שהוא כלום, וחושב שהוא טמבל, אז הוא באמת טמבל. כי כתוב פרש בפרקי אבות, איזה הוא חכם, מה מכיר את מקומו. זאת אומרת, הוא יודע היטב מי הוא. הוא יודע היטב מה מעלתו. הוא מבין מה הוא שווה. רק מה, הוא לא מתגאה. הוא לא מתגאה על אחרי, אומר, תשמע, אני יותר מהם. לא. הוא יודע שאת זה קיבלתי מתנה ממי שאמר והיה העולם, וזה לא שלי. זה קיבלתי במתנה. אני מכיר בטובה, אני לא כופר בה. זה נקרא כפוי טובה, מי שחושב שהוא כלום. זה... אני יודע מה אני שווה, אני יודע. אבל אני יודע דבר אחד. שזה קיבלתי מתנה מבורא עולם, וזה לא שלי, ולא שייך להתגאות במשהו שהוא לא שלי. אמרתי לכם פעם, תראו לך עצמכם שאחד יוצא לרחוב עם הרכב של דוד שלו ששווה מיליון שקל ועושה דאוויני. מה זה שלך? מה אתה? תנו לך סיבוב, אז מה אתה עושה רעש? לא, זה לא שלך. משהו שלא שלך אתה יכול להתגאות בו. אתה יודע שעוד רגע צריך להחזיר את זה. אדם צריך לדעת שהכל ניתן לי, מאיתו יתברך. חוכמה, השם ייתן חוכמה בפיו דעת ותבונה. הנוי והנצח לחי העולמים. התפארת והתהילה לחי העולמים. הכל זה שלך. אז מה, מה יש לי להתגאות? אני מכיר במה שיש לי, אני שמח במה שיש לי, אני מודה על מה שיש לי, אבל בשום פנים באופן, אני לוקח על זה קרדיט, זה שלי, זה לא שלי, זה שלך. לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד, הכל שלך. אין לי כלום. אבל מה? באותו דבר שנתת להשתמש בו בחיים חיותי, תודה רבה לך, ריבונו של עולם.